שלום לך, דוקטור מוטי קידר, מיד אני אציג אותך, מצטרף אלינו, אבל לפני כל דבר אחר... שלום וברכה, ידידי היקר אלעזר. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מקבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה, ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם. החברות הערביות, המדינות השונות, הקיצוניות, היותר מתונות, תן לי סקירה. אז מדובר בקשת רחבה מאוד של התייחסויות, מצד לצד, מקוטב לקוטב. בקוטב האחד, אתה רואה הרבה מאוד תמיכה בחמאס, בדרישות שלהם, בחיסול ישראל, ואומרים לסימן, תמשיך, אתה מצליח, ישראל הורס את עצמה מבפנים, אל תשחרר אף חטוף, תמשיך עם המאבק שלך, אתה זוכה, בסוף אתה תנצח, וגם מצטטים את קדר שאמר פעם שמשאר חמאסניק אחד, קטוע רגל, קטוע יד, חבוש ראש, עם שתי אצבעות שנותרו לו, יעשה וי וחמאס ניצחו. הם אוהבים אותה אמירה הזו. מכירים על מה זאת, כי היא נכונה. כן, מצטטים אותך? אל-ג'זירה לקחה את הקטע הזה כנראה מערוץ טוב, ושידרה אותו בלופ. בלי זכויות ולא שילמה לנו כלום, היום בנורא. כן, הלאה. תתבעו אותם, תעשו מזה הכנסה לא רעה. אז זה מצד אחד. אתה רואה את זה למשל ברחוב בירדן, אתה רואה את זה בקרב קומץ מפגינים שהצליחו לצאת לרחוב במצרים לפני שהמשטרה תחנה אותם, ואתה רואה את זה גם בעיקר באירופה. זה הרחוב. איפה הבעיה? התמיכה הגורפת כל כך בולטת בחמאס, מאוד מפחידה את השלטונות. ירדן, השלטון בירדן רועד מפחד הדבר הזה. כי מה לעשות, אם הרוב הפלסטיני של ירדן יצא לרחובות ויעשה שם את מה שעושים פה, אותו קומץ שהולכים לקפלן, אם הרוב הפלסטיני יעשה את זה שם, אז הם בבעיה גדולה מאוד, השלטון הירדני. למה? מכיוון שזה במובלע נגד מי שלא מנתק את היחסים עם ישראל. מי לא מנתק את היחסים עם ישראל? ירדן, במצרים, במחרנים. אבל בירדן זה נגד השלטון בירדן. הפגנות התמיכה בחמאס הם בעצם נגד השלטון בירדן. ולכן השלטון בירדן רועד מפחד בגלל הדבר הזה. אז מצד שני, הוא נגד התמיכה בחמאס, אבל הוא לא יכול לתמוך בישראל. אז הוא מצניח סיוע הומניטרי לעזה. שולח את המטוסים שלו, וישראל מסכימה, כי ישראל מבינה למה הוא עושה את זה, בשביל להשתיק את הרחוב הירדני, שהוא בעצם רחוב פלסטיני ברובו. ולכן, השלטונות בעולם הערבי מאוד, מאוד ככה חוששים מכל הסיפור הזה, כי התמיכה במאבק הכל כך בולט של חמאס נגד ישראל, עלולה גם להגיע אליהם, כי הם לא מנתקים את היחסים עם ישראל, ואפילו אולי תומכים בה, רוכשים גז מישראל וכל הדברים הללו, מה שמאוד לא מוצא חן בעיני חלקים גדולים של האוכלוסייה. אז לכן, אני אומר, בעולם הערבי יש התייחסות פולארית, זאת אומרת, מקוטבת, בין אלו שתומכים, ששם זה בעיקר ברחוב, לבין אלו שחוששים מהתמיכה הזאת, שהם בעיקר בממשלים, כאשר הסעודים עצורי נשימה לראות איך שישראל מחסלת את חמאס. מוטי, שמע, אני מוכרח לשאול פה שאלה שמציקה לי כבר הרבה זמן ואתה התקרבת אליה. האם אנחנו חוזים לנגד עינינו, ואולי זה חלק מרעשי הרקע, אני חוזר לשאלה, האם אנחנו חוזים לנגד עינינו בשקיעת הבית ההשמי, השלטון בירדן, המלוכה הירדנית? תראה, מאז שעבדאללה התיישב על כיסא המלוכה לפני יותר מ-20 שנה, כבר טוענים החוקרים שהוא יהיה האחרון לשושלת. כל אחד מסיבותיו, כל אחד מענייניו. אני לא מנסח את זה בצורה הזאת. אני אומר שהשלטון בירדן הוא שלטון בעייתי מאוד. למה? בית המלוכה שם זה קבוצה של 80 וכמה איש. לא יותר? זו אוליגרכיה? 80 וכמה. חבר'ה ש... גורשו מאחיג'אז, כן, מסעודיה, על ידי הסעודים,
כשהם תפסו את החיג'אז לפני כ-100 שנה, 101 שנה, והבריטים נתנו להם סידור עבודה, באמירות עבר הירדן, כן, לאבא מייסד של השושלת, עבדאללה הראשון, לאחיו פייסל הם נתנו את עיראק, שיהיה מלך שמה, ולעבדאללה נתנו את אמירות עבר הירדן. זה שלטון לא לגיטימי. יש, דבר ראשון, איך אומרים החבר'ה שם הפלסטינים? זה הזננים שתפונו נזרר. אתה מכיר את זה. הם לא משלנו, כמו שמנה. למה? כי הם בכלל משם, מהחיג'אז, אנחנו בני המקום ובני אלבלד. אנחנו בני העיר. מה פתאום, מי הביא אותם? הבריטים? סליחה, מה? אנחנו רואה שהבריטים נותנים לאלה או לוקחים מאלה? מה זה הסיפור הזה? לכן יש לה בית המלוכה הירדני בעיית לגיטימציה יסודית מאוד, שאי אפשר להכחיש אותה. ובמזרח התיכון, משהו שלא לגיטימי, לא מקבל לגיטימציה לאורך השנים. הוא מנסה ליצור לעצמו לגיטימציה, אבל הוא לא מקבל, בכלל שפה התפיסות הן תפיסות של מי אתה ומי אבא שלך ומי אמא שלך, מי הסבא ומי האבא של הסבא, אם יש שם איזשהו קטע לא לגיטימי בנסב שלך, כן, בייחוס שלך, אז שכח מזה, אתה לא משלנו, מי רוצה להתחבר עם מישהו שהייחוס שלו מפוקפק? וכאן יש ייחוס שבכלל הולך לחיג'אז, מה אתם עושים פה בכלל? וזה, ולא שוכחים את זה. אז הלך המלך והתחתן עם פלסטיני, כדי ככה לגשר, לקשר וזה. אבל הפלסטינים לא רוצים לא אותה ולא את אח שלה מושחת, ורואים בזה בגידה שלה, ובכלל כל הניסויים הללו הם לצננים בעיני הפלסטינים לפני אחרים. יש צד שני בירדן, יש את הסיפור הבדואי, שהם, לא יודע, 20%, 30%, אולי פחות, מהמדינה, אף אחד לא יודע את האמת, משל אין שם, אין שם מפקד אוכלוסין מסודר. גם הם לא רוצים, הם פוחדים מזה. אז גם בקרב הבדואים, שהם היו בני ברית המסורתיים של בית המלוכה, בשנים האחרונות זה לא בדיוק, חלקם כן, חלקם לא, חלקם אולי, חלקם בשלטון, חלקם נגד השלטון, גם אצל הבדואים, אגב, כמו אצלנו, אין הסכמה על כלום. כל אחד מושך את העגלה לכיוון אחר, למה? כי הבדואים יש להם את הצורת חשיבה שלהם, וכל אחד עושה לעצמו, עושה שבת לעצמו, ומחליט לעצמו. יש מעט מאוד אחדות בקרב החברה לנו, ואנחנו רואים את זה גם אצלנו. ולכן, גם התמיכה שהייתה פעם לבית המלוכה מצד הבדואים, א' היא לא מובטחת, ב' היא לא כוללת, כי מדי פעם השלטון מסתבך, בעיקר עם הצוותים שיושבים בעיר מען, שנמצאת בדרום ירדן, המקום שנקרא מעון בתנ"ך. תודה מוטי. בעל עסק, מחלקת הפרסום של תור, מספקת לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, הפקת חומרים ומדיה בכל הרשתות החברתיות של ערוץ תור. מתחת הנגן מחכה לכם קישור, היכנסו, מלאו פרטים ובואו נדבר.